פרק י"ז. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, חוט חידה ומשול משל אל בית ישראל. ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הנשר הגדול, גדול הכנפיים, ערך העבר, מלא הנוצה, אשר לו הרקמה, בא אל הלבנון, ויקח את צמרת הארז. את ראש יניקותיו כתף, ויביאהו אל ארץ כנען, בעיר רוכלים שמו. ויקח מזרע הארץ, ויתנהו בשדה זרע, קח על מים רבים, צפצפה שמו. ויצמח ויהי לגפן סורחת, שפלת קומה, לפנות דליותיו אליו, ושרשיו תחתיו יהיו, ותהי לגפן, ותעש בדים, ותשלח פורות. ויהי נשר אחד גדול, גדול כנפיים ורב נוצה, והנה הגפן הזאת, כפנה שרשיה עליו, ודליותיו שילחה לו להשקות אותה מערוגות מטעה. אל שדה טוב, אל מים רבים היא שתולה, לעשות ענף ולשאת פרי, להיות לגפן אדרת. אמור, כה אמר אדוני אלוהים, תצלח, הלא את שרשיה ינתק, ואת פריה יקוסס ויבש, כל תרפה צמחה תיבש, ולא בזרוע גדולה ובעם רב, למסעות אותה משרשיה. והנה שתולה התצלח, הלא כגעת בה רוח הקדים תיבש יבוש, על ערוגות צמחה תיבש. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, אמור נא לבית המרי, הלא ידעתם מה אלה. אמור, הנה בא מלך בבל ירושלים, ויקח את מלכה ואת שריה, ויבא אותם אליו בבלה. ויקח מזרע המלוכה, ויכרות איתו ברית, ויבא אותו באלה, ואת אלי הארץ לקח. להיות ממלכה שפלה לבלתי התנשא, לשמור את בריתו לעומדה. וימרוד בו לשלוח מלאכיו מצרים, לתת לו סוסים ועם רב, היצלח, הימלט העושה אלה, והפר ברית ונמלט. חי אני נאום אדוני אלוהים, אם לא במקום המלך הממליך אותו, אשר בזה את עלתו, ואשר הפר את בריתו, איתו ותוך בבל ימות. ולא בחיל גדול, ובקהל רב יעשה אותו פרעו במלחמה, בשפוך סוללה ובבנות דייק להחריט נפשות רבות. ובזה עלה להפר ברית, והנה נתן ידו, וכל אלה עשה, לא ימלט. לכן כה אמר אדוני אלוהים, חי אני אם לא עלתי אשר בזה ובריתי אשר הפיר ונתתיו בראשו. ופרסתי עליו רשתי ונתפס במצודתי, והביאותי הוא בבלה, ונשפטתי איתו שם מעלו אשר מעל בי. ואת כל מברחיו בכל אגפיו בחרב ייפולו, והנשארים לכל רוח ייפרסו, וידעתם כי אני אדוני דיברתי. כה אמר אדוני אלוהים, ולקחתי אני מצמרת הארז הרמה, ונתתי מראש יונקותיו רך אכתוף, ושתלתי אני על הר גבוה ותלול. בהר מרום ישראל אשתולנו, ונשא ענף ועשה פרי, והיה לארז אדיר, ושכנו תחתיו כל ציפור כל כנף, בצל דליותיו תשכונה. וידעו כל עצי השדה,
כי אני אדוני השפלתי עץ גבוה, הגבהתי עץ שפל, הובשתי עץ לח והפרחתי עץ יבש, אני אדוני דיברתי ועשיתי.